אני מבקש מחבר הכנסת גדי איזנקוט, אני אומר שכנראה הוא יהיה, אלא אם נופתע, הוא יהיה אחרון הדוברים היום, אבל זה לא אומר שאחרים לא יקבלו זכות דיבור בישיבה הבאה. בבקשה, גדי. אני אתחיל באנקדוטה. צה"ל ממנה מפקדים, קצינים, קצינות, על פי קריטריון אחד, לא דתי, חילוני, מזרחי, אשכנזי, מי האיש שידע לפקד בצורה הטובה ביותר. לעצם העניין גם יש בצה"ל במילואים, היה השתחרר אדם שהוא היה גם מפקד חטיבה, גם תת-אלוף, והיום הוא אדמו"ר. מי שלא מאמין שיקיש האדמו"ר מפשכן וימצא את הצדיק הזה. ולעצם העניין אני מלווה את האירוע מ-99 כמזכיר צבאי לשר הביטחון וראש הממשלה ועד תפקיד הרמטכ"ל, ואני מציע להיות פחות נחרצים, פסקניים, נושא סבוך ומורכב, ואם תרצו אפילו לחזור לאוקטובר 52 שבן גוריון הולך לדבר עם החזון איש. הרב קרליץ, הנושא שנסגר ביניהם מראש זה שירות לאומי לנשים, והנושא שעלה שם הוא שירות בני ישיבות, ובסופו של דבר בן גוריון אמר לחזון איש, באתי לשאול שאלה אחת, איך נחיה יחד, דתיים ושאינם דתיים, בלי להתפוצץ מבפנים. השאלה הזאת הייתה נכונה באוקטובר 52, והיא נכונה גם היום, ולעצם הנתונים והעניין כדי להבין את האמירות הפסקניות, יש היום בתחולת גיוס חרדים 98,000 איש. מה, רוצים לגייס את כולם? רוצים להכניס את כולם לבית סוהר? יש כל שנה 12,000 איש, ואין ויכוח על העניין העקרוני. המטרה בעיניי של השיח, ואני אגיד רק כמה דברים עקרוניים, זה חיזוק ערך השירות למדינה. היום המציאות היא מאוד מורכבת, בעייתית, שי הציג את הנתונים, גם בחייבי גיוס, מתוך כל 100 חייבי גיוס, רק 55 מגיעים לבקום בקצה, ומקבלים תעודת שחרור. כשאני התגייסתי, אחוז החייבי גיוס ששירתו ב-78 היה 88%, והיום זה 67%, ולא קשה לדמיין לאן זה ילך. ולכן צריך להבין שיש סכנה קרובה, מיידית, להמשך צה"ל כצבא עם, בעיקר על רקע ההתנגשות של השנה האחרונה והמציאות המאוד מורכבת, והחוכמה היא לחפש את הנוסחה לשינוי עמוק וחוזה חדש שיביא לערבות הדדית, לסולידריות ולשירות, גם מתוך חובה אבל גם מתוך הבנה. ולכן לא הייתי נכנס כרגע למתווים, למרות שהנחנו על שולחן הכנסת הצעת חוק של המחנה הממלכתי, הייתי מדבר על 4 עקרונות. העיקרון הראשון, שכלל הצעירים והצעירות בני ה-18 התייצבו לשירות. השירות, וההערה של מאיר שאיננו פה, הוא לא שירות גיוס לצה"ל, הוא שירות, הוא חוק שירות ביטחון. זאת אומרת, זה גם שב"ס וגם ו"א וגם מוסד וגם שירות לאומי וגם שירותים אחרים. ולכן ערך השירות בצה"ל צריך לקבל עדיפות לאומית ייחודית, ואני עם הערכה גדולה מאוד ללומדי תורה. זאת תהיה טרגדיה להעביר חוק שישווה את זה, וכל דבר עומד בפני עצמו. הנקודה הבאה היא שתמונת האיומים על מדינת ישראל בעתיד הנראה לעין תלך ותחמיר. זאת אומרת, אם כל השנים דיברנו על מקרה קול, אנחנו מתכנסים למקרה של התלכדות זירות ומלחמה רב זירתית, ונדרש סד"כ גדול מאוד גם לשגרה וגם לחירום, וישבנו פה לפני 3 או 4 חודשים, ואישרנו צווי חירום ל-58 גדודים, בגלל מצוקת סד"כ לצה"ל. זאת אומרת, העיקרון של בנים לפני אבות, כדי שהצעירים היום ישרתו, היה נכון כל השנים, ומאחר ואין את היכולת לספק סד"כ מתאים, סדר כוחות מתאים, להגנת ביטחון המדינה, נאלצנו לקחת גדודי מילואים, ושנה אחרי שנה להביא אותם לתקופת מילואים. הנקודה השלישית, אני חושב שצריכה להיות התנגדות נחרצת, לפטור גורף לכל חלק בחברה הישראלית, ואני מדבר עכשיו על העניין של חוק יסוד לימוד תורה או התגברות. אני חושב שפטור גורף יהיה טרגדיה למדינת ישראל, אבל טרגדיה גם לעדה החרדית. הנקודה הרביעית זה הוקרת המשרתים. הוקרת המשרתים צריך לעבור בחוק, העברנו ב-2016 במיזם משותף עם אביגדור ליברמן, תוכנית ממדים ללימודים שחיילים קרביים יקבלו מימון. הכנסת אחרי זה זה עבר עכשיו בקדנציה. תגברה את זה. לא. וצריך, זה המשיך. זה התחיל עם 12 חיילים וחיילות שמומנו על ידי אנשי קבע,
והמטה הכללי, ועבר היום ל-21,000 שלומדים, ואני מקווה ממדים ללימודים. שכל חייל וחיילת, גם בשירות לאומי תזכה להוקרת החברה הישראלית באופן דיפרנציאלי. אז חייל קרבי יוכל לקבל 150%, ומשרתת בשירות לאומי תקבל 70%. זה יבטא את הוקרת החברה הישראלית למשרתים, וההבנה שהשירות הוא ערך. השירות הצבאי זה לסכן את החיים. כל מי שחושב שיכול לקנות את הערך הזה בכסף, גם אם יחמשו את המשכורת הצבאית, זאת תהיה טעות, ואני חושב שצריך לעשות מאמץ גדול מאוד כדי להעלות את היקף המשרתים, המתגייסים, שהיום זה 67%, גבוה ככל האפשר. הנקודה האחרונה היא בעיניי נקודה ערכית. והנקודה הערכית מתחילה בחינוך הממלכתי. מי שחושב שזה מתחיל בגיל 18 טועה. כשאני בדקתי כרמטכ"ל מאיפה מגיעים המשרתים בצה"ל, 86% מהמשרתים בצה"ל מגיעים מ-53% החינוך הממלכתי, ממלכתי דתי וקצת החמד. ולכן אני חושב שזה עניין עמוק מאוד משירות צבאי, אלא צריך להסתכל איך מחנכים גם את הצעירים, מחנכים אותם למחויבות למדינה, מחנכים אותם לערבות הדדית, מחנכים אותם לנתינה, ואני חושב שזה צריך לבוא משם. ולכן, ובזה אני מסיים, המציאות שישנה היום בקונסטלציה הפוליטית הנפיצה, צעדים דרסטיים ייקחו את זה למקומות רעים מאוד. ואם הייתם שואלים אותי, גם במציאות שנוצרה היום במילואים, היא מאוד מאוד מטרידה. צה"ל מבוסס באמת על התנדבות, מי שלא רוצה לשרת במילואים לא ישרת. ולכן צריך להיזהר מאוד, לא לשבור את הסולידריות ואת הערבות ההדדית שנסדקה, ולעשות כל מאמץ כדי לא לעשות טעויות חמורות, כמו פטור גורף או לדחוק חלקים בחברה לפינה מסוימת, ולכן הדיון הזה בעיניי הוא דיון חשוב מאוד, שלא הייתי נכנס בו לפרטים, אלא להבנת הבעיה, האתגר וטיפול בשכל ולא בסיסמאות. נכון. תודה. תודה, גדי.